קורה אנשים? אנחנו נשחק טורבו דיס מוד, באמת משחק מעולה, אני שיחקתי בו הרבה זמן ועכשיו גם בא לי לצלם אותו מה שנקרא. זה משחק שהוא פשוט סלואו מושן, להתנגש, בלגן, לנסות אפילו לנסות לנסוע בלי להתנגש, אבל אין פה סתם לעשות בלגן. יאללה, בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. מסלולים, צ'יקן! ככה זה טוב. רגע. לא, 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 תיזהר. אני מת לראות את זה בסלואו מושן. אוי, הוא מגרבץ. זהו, תפסיק לזוז. זה גורם למשחק לחשוב שאתה עוד לא מתתה. מצוין. בוא נראה בסלואו מושן. נפל לו. what the fuck, מה נפל לו? מה זה? זה שלו? לא, זה לא זה. זה היד שלו. כאילו כף יד שלו. בוא נעשה את זה קצת יותר מעניין. אין אפשר לעשות כלום במסלול הזה. פשוט לנסוע. בוא נראה מה להפוך את זה לא יותר מעניין. הרבה יותר טוב. תמשיך לנסוע עכשיו אתה. Let's do it. וואו. לא. פאק. אוי. לא קרה לי כלום חוץ משבירת עצם. שפה לשבור עצם זה כלום. למה אתה מחזיק בעגלה? מה אשתך? טוב, זהו. ככה הוא לא יכול נראה לי. לא, בוא ניקח משהו קצת יותר מהיר. יש! למה רציתי את זה? אוי, לא, יש, הוא פספס אותי, הוא לעולם לא יפגע בי. אתם לא תתפסו אותי חי. מוכרח. אוי, לא. אאו! יאללה, קח אותי. קח אותי ללונדון! וואי! really? אוי, התחת שלי. אוקיי, בוא נראה את זה בסלואו מושן. רגע, חשבתי שזה הקטע הזה. בוא נראה. אוקיי. הראש שלו. כאילו כמה שביעות ראש. אוי, זה נוראי. מה? הוא יושב כאילו כלב כזה שמציץ מהחלון. הוא היה צריך להיות בפנים במקרה הזה. אגב, אפשר לשים פה גם ראשים, אבל אני לא עושה את זה עכשיו. טוב, בוא נתחכם קצת. select level. זה נשמע מגניב. אוקיי, זה קצת יותר מתאים. מצוין. לא הגעתי לכביש, אבל זה גם... אוי. אוקיי, זה קרב. אני אמשיך עם הג'יפ הזה, אני חושב. לא, אני לא. בואו נלך על משהו קצת יותר חשוף. אוקיי, זה חשוף. Let's do it. אאו. נחתתי זה כאילו אני על המיטה, ולמה אני לא יכולה להזיז כלום? זה כאילו אני על המיטה. אני ישן על המיטה, אני חייב לראות את זה בסלואו מושן. עפתי מהחלון. דפוק זה יואו. כן, אני חייב לעשות את זה ככה. ככה. Let's do it. וואי, אני על גלגל אחד, אני פרו. וואי. אוי, איזה סוד. אוי. היד. תראו לכם, זה קורה לכם, שאתם נופלים איזה קילומטר על היד. אאוץ'. לא, זה לא מעניין אף אחד. וואי. really? אוקיי. וואי.
לה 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 לה. אוץ'. יואו! אוקיי, זה נגמר. אוי, לא, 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 לא. יש. אתה לא תגיע אליי כי אתה לוזר. יש, שרדתי. רגע, בוא נראה את זה בסלואו מושן. אני על הג'יפ שלך, אחי. לא, אני לא. אוי. זה היה מגניב. אוי, לא, רגע, אני אעשה דקה. יש פה משהו שנראה לי קצת מקשה עליו. וואו, זה קצת גבוה, אני צריך לעשות קצת יותר איטי. ככה. ככה זה קצת איטי מדי. דקה, סורי. ככה, מצוין. בוא נתקווה שזה יהיה מתאים. אאוץ', אאוץ'. אוקיי, משהו מתפרק לי, אני לא בטוח מה. מתחת בסדר, הרגליים אחלה. אבל משהו התפרק לי. לא, פשוט כל האופנוע התקפצ'יץ'. המפה הזאת היא מעצבנת. לא רוצה את המפה הזאת, נמאס לי. Let's keep going. אוי, אני יודע מה מתאים לזה. ייי! אוקיי, יאללה. זה כזה חמוד. וואו. וואי, ייי. התפרקו לי אופניים. לא, פשוט אני התפרקתי. אאוץ', אני שומע את ההתכווצות. זה לא כזה מעניין, כי זה ישר נפילות, זה לא כזה, אין איזה מכוניות שמתנגשות לך וכאלה. בוא נעשה את זה. יאללה, בוא נעשה איתו תחרות. בוא נעשה שזה יהיה יפה קצת. הוא עוקף אותי, לא רוצה, אתה לא יודע עקוף אותי. זוז מפה, אני עוקף אותך לוזר. פאק. זה לא פייר. אני שונא דרדסים. אני בשנתי, הייתי בטוח שאני בשנתי. טוב, בוא נעשה משהו שיכול להיות קצת יותר מעניין. מה יקרה אם אני אחרוג למסלול שלו? פול מהירות. וואו, הוא לא יודע לנהוג. וואו. אוי שיט, להתנגש בי בקטע. הוא אחריי, הוא רוצה להרוג אותי. יצילו חברים. ניצלתי. שיט לא. הראש שלו התעקם, אוי, זה נוראי. אני חייב לראות את זה בסלואו מושן. בלה. אוקיי, עכשיו מתחיל הקטע המעניין. רגע, עוד לא. עכשיו מתחיל הקטע המעניין. וואו. זה המשחק הזה כזה דפוק. אוי, ואז הוא בא כזה, כמו בסרטים שנכנסים ואז הכל מתקצ'ץ'. רגע, מעניין לאן הוא עף. אוי, הוא בכלל מסכן. יאללה. עוד פעם. נראה אותו. אני אראה לך! אוי, בזה הוא יודע לנהוג אחלה. אוי, מה, שברת לי את האוטו. אתה עוד תשלם על זה. really? עוד שנייה. פאק. אוי, זה לא טוב. הוא עושה לנסוע בגללי. רגע, יש לי רעיון קצת מצחיק. דקה. ברשותכם, אם אני יכול, אני אוריד את הרמפה הזאת. אוקיי, מצוין. עכשיו יהיה טוב. רגע. מצוין. אוי, רק אל תסע למסלול השני. תשאר למסלול שלך והכל יהיה טוב. אוקיי, 3. אוי, איזה מושלם. אוי, לא ידעתי שיש בור בתזכוכית. אני חייב לראות את זה בסלואו מושן. אני חייב לראות את זה ב4, למה ב2 זה יראה כמו הילוך רגיל. אפילו ב8. אוקיי, זה הולך להיות כזה מושלם. אוי, איזה יופי. וואו. ועוד רעיון אחד שחשבתי עליו. אוקיי, אחרון. אוי, לא, אבל הוא יעקוף אותי על ההתחלה בעצם, אז בוא ניקח משהו קצת יותר מהיר.
ככה, אבל נעשה לא הכי מהר, נעשה ככה. ואז אני אוכל להתנגש. ולמה הוא לא פונה? הנה הוא פונה. יופי, ילד טוב. אוי, אני צריך יותר מהר, חכו. ככה זה יעבור. אוי, אני גם מרים גלגל, איזה פוזה. אוי, הרגל שלי. לוזר, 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 לוזר. יש, אני מנצח! אני מנצח! וואי. אוש. וואי. אוקיי, חבר'ה. נראה לי שזהו להיום. לייק וסאב, בבקשה, זה באמת מאוד יעזור לי. יאללה, ביי חברים, נתראה בסרטון הבא.